חלילה של מרת צב. סיפור עם ברזילאי. לפני שנים רבות, על גדות נהר, מרת צב נגנה בחלילה. כשהיא נגנה, כל החיות הקשיבו לה. אריות, פילים, פרפרים, נחשים וקופים רקדו לצלילי המוזיקה של מרת צב. יום אחד איש שמע את נגינתה של מרת צב. איזה יופי! הוא חשב. זו בוודאי מרת צב מנגנת בחלילה. צב יכול להיות מאוד טעים עכשיו. אז הוא קרא, מרת צב, הראי את החליל היפה שלך. מרת צב הלכה באיטיות לעבר דלת ביתה והושיטה החוצה את חלילה. ברגע שהאיש ראה את מרת צב, תפס אותה בצווארה והתחיל לרוץ. מרת צב ניסתה לקרוא לעזרה, אך לא הייתה מסוגלת להוציא מילה. עצמה את עיניה ואחזה חזק בחלילה למען המזל. כשהגיע האיש לבקתה שלו, הוא הכניס את מרת צב לכלוב ונעל אותו. איש פנה לילדיו. אל תיתנו לצב לצאת מהכלוב. ויצא לעבודה בשדה. הילדים החלו לשחק בחוץ. מרת צב ישבה בתוך הכלוב מבלי לזוז והרהרה בדברי האב. היא החלה לנגן מנגינה מתוקה בחליל והילדים רצו לכלוב. האם זו את מנגנת, מרת צב? הם שאלו כשעיניהם מלאות פליאה. כן, אמרה מרת צב. היא המשיכה לנגן כי ראתה את התלהבות הילדים. לבסוף הפסיקה. אני יכולה לרקוד אפילו טוב יותר מלנגן, אמרה. אתם רוצים לראות? כן, בבקשה, קרא הילד הקטן. אני אראה לכם איך לרקוד ולנגן בו זמנית, אמרה מרת צב. אבל תצטרכו לתת לי לצאת מהכלוב, כי אין לי כאן מספיק מקום. הילד הקטן פתח את הכלוב ומרת צב החלה לרקוד ולנגן. הילדים צחקו ומחאו כפיים, מאחר ומעולם לא ראו מחזה כה מדהים. אחרי זמן מה הפסיקה מרת צב. אל תפסיקי, קראו הילדים.
אוי, ננחה מרת צב, רגליי תפוסות. לו רק יכולתי לצעוד קצת כדי לשחרר אותן. רק אל תלכי רחוק מדי, התריעה הילדה הקטנה, וחזרי מהר בחזרה. אל תחששו, אמרה מרת צב, חכו לי כאן. מרת צב צעדה לאט לאט לעבר היער. ברגע שנעלמה מעיני הילדים, החלה לרוץ בכל כוחה עד שהגיעה חזרה לביתה. איש לא מצא את מרת צב שנית. אולם גם היום, אם תתאמצו להקשיב, אתם יכולים לשמוע את צלילי החליל המתוקים ביער.